איזה ריח טוב. כן. שמעתי שהוא גם טוב, אתה יודע? שכחתי להגיד לכם שזה חלק 2, ואם אתם רואים, וואו, הוא נדיר על השפתיים, והוא גם מתנפח לי. בוא נגיד, זה מתנפח לי השפתיים? ברור. הם נהיו כמו בלון. שקרן. בוא נתנפחו לשפתיים? די, וככה אני נראית. אוקיי? תראו. ליל קוקו. אם אתה לא אוהב אותי, אתה בוחש פשוט. יוסי. ואתה כבר חלק 3, שחצי אני תכף מגיעה לשמאל. ותנפחו לשפתיים איך שאתם רואים.